ולכבוד יציאה לאור של אנתולוגיה המכילה עשרות משיריה, יתקיים ביום שלישי הקרוב מופע גדול בהיכל התרבות, שבו יוזמנו 3,000 הנוכחים לשיר משיריה בעזרת שירון, והיא תהיה על הבמה ועימה כמה מטובי אומננו. ועכשיו כמקדמה, הנה מחרוזת של שירי נורית הירש. מחבקת וטובה מיליאן, מחזקת ושלווה מיליאן, תחכי לי אהובה כשאני כאן לבד מיליאן. כל הרחבות כבר רכים, הסמטאות כולן שלו, שובו לבדו, שוב רק עם צילות. הרחובות כבר רגים, הסמטאות כולן שלו, אין מה למהר או לאחר. ולהשיב ניתן, אין שחלף מזמן, איך העולם הזה היה משתנה. בפרדס ליד השוקת, צל 40 וירו, לחפש אחריה אהבת חיי, ואני יודע כמה העונה תמולה אולי. על ערפל הופך גופי מתגעגע, טוב לי ומוזר לי בלעדך להיות. השעון גמגם דבר מה אני יודע, הוא רצה לומר אחת אחר חצות. פה אדמה מקודם אחרי שעת הבאים, ואתה כאן יער אפלה ניסם. תינוקות סומים פורסים עכשיו כפיים, אל פירות נופות מתוך האריסה. ירב ירב אך יאוול יאוול, איפה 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 ארץ ישראל, ארץ ישראל. הלילה שלח אצבעות קרות אל הבתים שנגמרו ליד הים. הלילה ליטף בשפתיים לחות את החוף שנרדם לו מן הסתם, ואני זוכר אותך שעות שחיכיתי עד בוש, את השמש שקעה לא רחוק מחדרך לבין המרזה והברוש, לבין המרסה והברוש.
ללב כל בוקר מחדש עם כל מילת פרידה למות מעט ולהביא אל העולם עוד בנובת בארץ של חלב מרור ודבש ללכת שבי אחרייך לנשום את השמש הצורך לחלום אותך מול שמיים לכאוב אותך ושוב להתאהב לכאוב אותך ושוב להתאהב איזה שיר שלך הפתיע אותך יותר מכל שיר אחר בגלגוליו? לא מזמן הקרינו בטלוויזיה תוכנית על הרבי מלובביץ'. ואני צופה לי לתומי בתוכנית. ולפתע אני רואה את האברכים מקפצים ומפזזים כאחוזי תזזית ושרים רבי שליטה, כן, רבי שיר, שליטה. שיר חסר אין ידוע. כמ... אין כמוך בעולם. רבי שליטה, רבי שליטה, אוהבים אותך כולם. אז הבן שלי אומר, אמא, זה מוכר לי, זה לא שיר שלך? נו. הוא אמרתי, נכון, אתה צודק, זה בר באבא, בר באבא, אין כמוך בעולם. מסתבר שזה הפך להמנון שבו מקבדים, שבו מקדמים החסידים של הרבי. את פניו, כל פעם שהרבא מגיע, בארבעה אבא מגיע. אני שמעתי את השיר הזה בושר בפי, והנעימה כמובן נשמעה לי מוכרת. הייתי בטוח שזה נעימה רוסית מהמאה ה-17 נניח. משהו כזה, נעימה רוסית יהודית מאחד בחצרות הרביים. זה שלך. כן. זה שלך. זה אחד מהגלגולים המפתיעים. כמה לחנים מוקלטים כתבת? כמה מאות, אני עוד לא ספרתי כי רק בינתיים... אחר בלילה האירוויזיון? כן. יש לך הימור? אני חושבת שהשיר שלנו מאוד נחמד ואני מאחלת לו מקום גבוה. אני חושבת שהוא יקבל מקום טוב. עוזי חיטמן. כן. ולך היו שני אירוויזיונים. הראשון שלי. תזכירי. אי שם עם אילנית. כן. באיזה מקום זכתה? רביעי. ואחר כך הבני בי. רביעי אחרי קליף ריצ'רד. זה בסדר גמור. רביעי מקום, קראתי שדאץ אומר שעד המקום השישי זה יהיה, הוא ינחיל כבוד לישראל. זה נכון. ואחר כך זכית עם הבני בי ביחד עם אל מנור. כן, נכון. זאת הרגשה, אני מניח, נעימה מאוד. כל ניצחון הוא ניצחון, אה? גם בליגה נמוכה. זה נעים. נעים. אני מודה. עוד מעט אנחנו נשמיע לך שיר, אבל זה יהיה אחרי שלא שיר שלך. שיר שלך היה סמיר, אני מתנבא על מה שיהיה. בינתיים אני רוצה להזמין את דורון אשר. אתה מפגין. מה? לא, זה לא הפגנה, זה מחמת הזהירות. כל השבוע הסתברתי עם השלט הזה, אני לא עץ, אני לא עץ, ימינה, אני לא עץ, אני לא עץ.
כי היו ילדים שכל מה שזז ונראה להם באופן כללי דומה לעץ, לקחו, זרקו לתוך מדורה. הרסתי הכל. כי האדם עץ השדה. אל תגיד את זה, ייקחו גם אותך. מה אתה אומר? אתה לא יודע, אני חשבתי שהדבר הזה עבר מן העולם. מה פתאום? ילדים פרקו בתים, מחסנים, גדרות, שערים עקרו. יש לכלבים בתל אביב אין איפה להשתין. אני ראיתי כלבים הולכים עם הרגל ככה, אתה מבין? אין עצים, הילדים לקחו את הכל, ויש המון ילדים. יש ילדים יותר מרוסים. השכן שלי ישב בבית, הסתכל החוצה, הוא רואה את הספה שלו עוברת. עם ילדים מתחת, הוא יוצא, הוא מוציא את הראש, הוא אומר, לאן אתם לוקחים את זה? אמרו לו, מדורה. הוא אומר, ומה המדורה? זה שלי. אומרים לו, תוכיח. אתה מבין? ילדים יהודים, עורכי דין הם יהיו. בטח. זה כוחה של מסורת. זה כוחה של מסורת. איזה כוחה? אתה מבין, הוא אמר להם, מה זה תוכיח? הוא אמר, איך אני אוכיח? מה אני יכול להוכיח? אמרו לו, תביא סימן, צלקת, משהו של הספה, אתה מבין? הייתה שם ילדה שאמרה לו, לכיתה השנייה כבר יש ארון, לנו אין כלום. תגיד תודה שלא לקחנו לך את החתול. הם לקחו גם את הדלק של קופרבוים, השכן שלי, להדליק את המדורה, הוא נשאר בלי כלום, בלילה נסע. למה יש מדורות, אתה יודע? את יודעת, נורית? לא, מדורה. למה עושים מדורה? לשרוף בכשפות. איש ירון. נורית. תגיד אתה, תגיד אתה. משהו עם איתות, איתות. אתה מתחמם. אולי. תשמע, למה יש מדורות, אני אגיד לך. בימים ההם של בר כוכבא, ידידינו, ככה הודיעו הודעות. הדליקו מדורה להודיע שמתחילה, איך זה נקרא? מרד, מתחיל מרד, נגמר מרד, מדורה. מישהו נגמר לו משהו בבית, הדליק מדורה, וזה עבר. תחילת החודש. בתחילת חודש, יפה, אתה אמרת לך. אבל, כן. זה, תראה, זו הייתה התקשורת של אז, וזה עבד יפה. זה היה זול, ולא היה צריך את בזק. מה יש לך נגד בזק? לי? לי אין משהו נגד בזק. מה יש להם נגדי? הם התחילו. אין לי כלום נגד בזק. יש לי הרבה... תראה, אתה רוצה משהו על בזק? כל שלושה חודשים מישהו שם הולך במסדרון, אין לו מה לעשות, אז הוא אומר, אולי נחליף את כל המספרי טלפונים בארץ לכולם. נורא משעמם. אז הם באים למישהו, אומרים לו, אתם הייתם 0523? לא. אתם תהיו עכשיו 543894. אתם הייתם 2345? לא. אתם תהיו עכשיו 5, מוסיפים 5, מורידים 9, מחלקים ל-4. והייתה להם את הסיסמה הזאת, בזק, אנשים שיוצרים תקשורת. בטח שהם יצאו מתקשורת, אני מטלפן אליה, אני מקבל אותך. אתם מכירים אנשים? 30% מהחשבון, זה... כן, 30% מהחשבון זה היצירתיות התקשורתית שלהם, אתה מבין? אבל לא רציתי לדבר על בזק, רציתי לדבר על הביקור של בייקר. אתה יודע, בייקר מגיע עכשיו לארץ, הממשלה בלחץ, למרות שבתחילת השבוע הם הרוויחו כמה ימים, כי אמא שלו מתה, ועם המזל של הממשלה הזאת, אולי יש לו עוד כמה הורים, לא חשוב, העיקר... תשמע, בייקר אמר שאם השליחות הזאת לא תצליח, בוש יתערב אישית בעניין. הוא חושב שהוא מאיים עלינו. הוא לא יודע שאצלנו להתערב אישית זה לעבור בית-בית. לשכנע משפחה-משפחה. ומה שהוא יגמור עם הבית הראשון זה לא אוכל כשהוא מגיע למשפחה האחרונה. הוא יתחיל הכל מההתחלה. עם דוד לוי הוא כנראה יגיע להסכם. עם שמיר לא. הרי פעם שעברה שהוא יצא, הוא אמר ששמיר עשה ככה. הם לא ידעו אם זה כן או מה, או זז לו סתם, לא חשוב. אי אפשר לדעת, שרון הם לא מדברים, שרון הם לא מדברים, עכשיו משרד השיכון שם באמריקה לא רוצה לדבר איתו, הם בטח פוחדים שהוא יעשה שם, מה שהוא עושה כאן, לא חשוב. אז אני, יש לי הצעה, אתה דיברת בהתחלה בהרצאה שלך ארוכה על ענייני השלום וכל השיחות האלה, אנחנו ניבחן על זה דרך אגב, על ההרצאה. אז יש לי הצעה לחוזה חדש, ללא תקדים. חוזה אישי. כל אזרח משלנו, אזרח ישראלי, יחתום חוזה בנפרד עם ארצות הברית. הרי אף יהודי לא יסכים לחוזה של לוי יעשה או ששמיר, נכון? אז אם אתה רוצה לוותר על השטחים, אתה תעשה מסע ומתן עם האמריקאים, על השטח שלך היחסי ביהודה ושומרון, אתה תוותר, תקבל, אני יודע, מזיקאים להמבורגרים בחדרה, משהו כזה. אתה לא רוצה לוותר על השטחים שלך, אל תוותר, תן מרפסת, תקבל כרטיס חינם לדיסני עד שתמות, משהו כזה. תגיע חוזה אישי לכל אדם. ושלא יהיו בלחץ הממשלה. אם הם בלחץ, דרך אגב, מהביקור של בייקר, אז יש לי את הפטנט שלהם, שיקחו את המסכה, את המסכת אבך. הרי ארנס אמר שזה לא בא להגן בכלל, זה בא להרגיע. אז שבייקר יורד, שישימו את המסכה, זה לא בא להגן, זה בא להרגיע. אתה מבין, אני משתמש בזה. אני הולך לבנק לראות את האוברדרפט, אני
שם את המסכה, זה לא בא להגן, אבל זה בא להרגיע. יד יורים לך. דרך אגב, אתם דיברתם על האירוויזיון, אז אני מחר באירוויזיון הולך להשתמש במסכה. כרגע זה הולך להיות סיוט של 5 שעות עם השיר הפינלנדי, והשיר האירלנדי, והשיר הקינלנדי, והשיר הטינלנדי, וזה אותו שיר כל הזמן, עד שיבוא קץ לנדודיהם של דץ ודצה, אז תשים את המסכה, זה לא בא להגן, אבל זה בא להרגיע. ומחר זה כימי. זה כימי. הייתי שם את הז'קט חדש יפה, פעם צהוב, פעם ירוק, מה קרה? דורון אשר, תודה רבה לך. עכשיו אני רוצה להשמיע לכם שיר, הצהרתי עליו מקודם, מפיה של זמרת צעירה, שהביוגרפיה שלה לא פחות מעניינת מאשר חינה, ולא פחות יפה מאשר קולה, זוהי חיה סמיר. והשיר שהיא כתבה, את מילותיו וגם הלחינה, נקרא מחול עמים.